אז אנחנו נלמד, בעזרת השם, שלום לכולם, סליחה על העיכוב. מעלים את המקורות, בסדר? רק רגע, קיבלתי לא מזמן. טוב, בינתיים רק נגיד שאנחנו כרגיל לומדים להצלחת עם ישראל, חיילי צה"ל, בעזרת השם, הגיבורים שצריכים באמת הצלחה וישועות וגבורה, מביאים לנו הרבה טוב, ולרפואת הפצועים, לצערנו הצטרפו אתמול בלילה פצועים, אז אנחנו נלמד גם לרפואתם, ולעילוי נשמת הנופלים, ולבשורות טובות לכולנו, בעזרת השם. איילה, אנחנו נתנגש עוד רגע פה עם המכוניות, מה קורה? אוקיי, טוב, יצאנו לדרך, בלק, פרשת בלק, רמב"ן, התחלנו. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. ויהי חרף אלוהים כי הולכו, והתייצב מלאך אדוני בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו, ושני נעריו עמו. הפער בין פסוק כ' לפסוק כ"ב מעורר ברור אצל המפרשים. כי בפסוק כ' כתוב, אם לקרוא לך האנשים, באו האנשים, קום לך איתם. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, קראו לך, אתה יכול ללכת, אבל אני אגיד לך מה לעשות. בלעם עושה לכאורה מה שהקדוש ברוך הוא אפשר לו, ויקום בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו וילך לשרי מואב. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לפני שנייה לעשות. ואז כתוב, ויהי חרף אלוקים כי הולכו. זה מאוד מוזר, מאוד מוזר. יש פה דרכים שונות, האמת שהרמב"ן מביא גם את רש"י וגם את האבן עזרא, בעיקר תוקף את האבן עזרא. האבן עזרא אומר שזה כמו בפרשת שלח. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא רצה שישלחו מרגלים. אתם מתעקשים לשלוח מרגלים, שלחו מרגלים, זה לא אומר שזה בסדר. הקדוש ברוך הוא זורם עם הטעויות של בני אדם, זה לא סיבה לא להקפיד על זה. כלומר, בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו, ואם הדרך לא טובה, הקדוש ברוך הוא מאפשר אותה והוא מתנגד אליה. הרמב"ן מאוד לא מקבל את הדרך הזאת. הרמב"ן אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגיד למישהו, אתה יכול לעשות משהו, ויכעס עליו על הדבר הזה. זה לא יכול להיות. כאילו, הקדוש ברוך הוא לא יעשה לפני עיוור כזה, הוא לא יפיל אותנו. ואם אתם זוכרים, שיטתו של הרמב"ן במרגלים הייתה באמת שונה מזה לגמרי. בסדר, למדנו בזמנו, שלהפך הוא מכוון שזה יהיה ציבורי, וזה יהיה מכל השבטים, כדי שלא ייפלו, בדיוק הפוך. ולכן, הוא לא מקבל, הוא אפילו, אני אומר לא מקבל, זה בעדינות, הוא ממש ממש מתנגד לשיטת האבן עזרא, והנה השיטה שלו. והנכון בעיניי בעניין הזה, כי מתחילה מנעו השם שלא יקלל את העם, כי ברוך הוא. ולמה ילך עמהם אחרי שלא יקללם, והם לא יחפצו בו לדבר אחר? כלומר, שלב ראשון, שהקדוש ברוך הוא בכלל אומר לבלעם לא ללכת, זה עוד לפני כן, בפסוקים עוד קודם, אז זה בכלל שלב שהוא אומר, תראה, אי אפשר לקלל את העם הזה, זה עם מבורך, אז זה חבל על הזמן. שהם רוצים אותך בשביל כללה, אז אין מה ללכת. על כן אמר, לא תלך עמהם.
לא תאור את העם כי ברוך הוא. זה שלב ראשון, זה עוד לפני הפסוקים שהקראתי. ובידוע כי בלעם הודיע מדברי האלוקים. הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא לא אפשר לי ללכת, אני לא יכול לבוא. ובלק שלח אליו פעם שנייה כי לא האמין. לא יכול להיות שהקוסם הזה, שהוא בעל הבית של עולם הקוסמויות, לא יכול להיות שהוא כנוע לקדוש ברוך הוא, זה לא הגיוני. אז הוא אמר לעצמו, בסדר, הוא עכשיו, הוא עושה לנו מיצרי הורמוז. הוא עכשיו עושה לנו משא ומתן של איראנים. אז אנחנו צריכים להתמודד, זה מה שבלק חשב, כן? על בלעם. איפה אנחנו? כן, ובלק שלח אליו פעם שנייה כי לא האמין. והוסיף לו כבוד בשרים רבים ונכבדים מן הראשונים. כלומר, זה בטח ענייני כבוד, זה בטח לא הייתה המשלחת הראויה, פינק אותו באנשים נכבדים יותר, ונדר להרבות שכרו וכבודו, משא ומתן. ובלעם ענה אותם שאין הדבר תלוי בממון ולא ברצונו, רק הכל ביד השם, וישאל ממנו עוד מה יצווה אותו. ועשה זה כהוגן. עד כאן בלעם בסדר, אומר הרמב"ן. כי מה ידע הוא בדעת עליון ועצת השם לעולם טובה, והוא יורה חטאים בדרך. ויודיענו מה יענה מלאכי גוי, או יגיד לו מה יקרה להם בעתיד. מה אומר הרמב"ן? עד כאן הכל בסדר. בלעם מבין שהוא לא מבין, שמי שמחליט זה הקדוש ברוך הוא. ולכן, הוא אומר מה שהקדוש ברוך הוא יגיד, זה מה שיקרה. והנה השם אמר לו, כבר הודעתיך, כי העם ברוך הוא, ולא תוכל לקללם, ועתה חזרו לפניך. ואם לקרוא לך בלבד באו, כלומר שהתרצו בלכתך עמהם על מנת שלא תקלל את העם כאשר הודעתיך מתחילה, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. שאפילו אם מצווה אותך לברך, שתברכם, לא תירא מבלק, וזה טעם אם לקרוא. וכן היה החפץ לשם הנכפת מתחילה, שילך עמהם אחרי הודיעו אותם שלא יקללם, שיתנהג בעניינם כאשר יצווה. כי הרצון לפניו יתברך שיברך את ישראל מפי נביא לגויים. הרמב"ן אומר, אני אגיד את זה רגע, האבן עזרא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה X, בלעם לחץ, הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, אז יהיה Y, אבל זה לא בסדר. הרמב"ן על זה הוא כאילו מתעמת ממש חזק עם האבן עזרא, בחלק שלו ציטטתי פה, והוא אומר, אתה לא יכול להגיד על הקדוש ברוך הוא דבר כזה. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא משנה את התוכניות, אין דבר כזה. לכן הוא מסביר פה איך הקדוש ברוך הוא עקבי בתוכניות, והוא אומר כך, כשהוא אמר לו, מלכתחילה אל תלך, הכוונה, הם הרי רוצים שאתה תקלל, לקלל אתה לא יכול, אין מה ללכת. כשהוא אומר לו עכשיו, כן תלך, זה בדיוק המשך של אותו דבר. מלכתחילה הייתי רוצה שנביא של הגויים יברך את עם ישראל. זה היה מלכתחילה. למה אמרתי לך לא ללכת? כי הכיוון פה הוא עכשיו לא לברך, הכיוון פה הוא לקלל. אם לקרוא לך באנשים, כלומר, אם הם באים בלי תנאים ואומרים, תבוא, מה שתוציא, תלך איתם, זה טוב לי. זה מלכתחילה מתאים. אבל אתה צריך לבדוק, האם הם מוכנים שאתה הולך איתם בלי תנאים? אני ממשיך. והנה היה על בלעם להגיד כן לשרי בלק ולאמור, הנה הרשה שמותי להיות קראו לכם בלבד. אבל על מנת שלא לקלל את העם, ועל מנת שאם יצווה אותי לברך שאברכם. ואם לא יתרצו בכך, יהיו מניחים אותו. כי גם בפעם הזאת השנייה אמר בלק, ולך נא כאבה לי את העם הזה. לא יחפוץ בו להודיעו עתידות, ולא לדבר אחר, זולתי לעקוב את העם. כלומר, הוא היה אמור להגיד להם, תקשיבו, אתם מבקשים פה כללה, אני מוכן לבוא, מה שהשם יגיד יקרה, אם ירצה שאני אברך, אני אברך. זה מה שהוא היה אמור להגיד להם.
מהרמב"ן, שים לב שהתנאי של בלק הוא ברור, קבע לי את העם הזה, כלומר לקלל. והוא לא העמיד אותו במקומו במקום הזה. שימו לב, אני ממשיך. והנה בלעם, אגב, הדיבור פה על להראות עתידות, יכול להיות שהם פונים אליו כמו אל נביא גויים כזה. הוא אומר, בוא תגיד לנו לאן זה הולך, בוא תגיד לנו, זה מותר לך לענות להם, זה בסדר גמור, אבל זה לא מה שהם רוצים, הם רוצים שאתה תשנה את העתיד לרעה, שתקלל אותם. והנה בלעם מרוב חפצו ללכת לא הודיעם זה. עכשיו בלעם מתחיל לאבד את המסלול. הוא רצה ללכת, ולכן הוא לא אמר להם, אני בא גם אם אני אברך. אני בא בלי תנאים מול הקדוש ברוך הוא. ולא אמר להם כלום. ויקום בבוקר וחבוש את אתונו והלך עמהם, כרוצה להשלים חפצם. כלומר, הוא זורם עם הרעיון של לקלל. על כן חרה אף השם כי הולכו, שאילו הודיעם לא היה הולך. אין סתירה, אומר הרמב"ן. לכתחילה הקדוש ברוך הוא אמר, תלך, אם הם באים איתך בלי תנאים, תלך. על דעת זה שאתה יכול גם לברך, תלך. אם לא, אל תלך. והוא הלך, לכן הוא חרה פה בו. ועוד שהיה בזה חילול השם, כי בלכתו עמהם סתם, והוא ברשות השם, חשבו שנתן לו רשות לקלל להם את העם. כלומר, ברגע, הוא אמר להם קודם, הקדוש ברוך הוא מחליט עליי. אחר כך הוא הולך איתם, מה עובר להם בראש? הקדוש ברוך הוא הגיע למסקנה שכדאי לקלל את עם ישראל. זה חילול השם בעצם התנועה הזאת. והנה חזר בו ממה שאמר תחילה לא תאור את העם כי ברוכו, לפי מה שהגיד להם. וכאשר יראו עוד שלא יקללם, יאמרו כי אחרי כן נמלך עוד, או יהתל בהם כיהתל באנוש. חלילה להשם לעשות כדבר הזה, כי נצח ישראל לא ינחם. מהרמב"ן, חילול השם הזה הוא חילול השם מתמשך. גם יחשבו שהקדוש ברוך הוא רצה לקלל, וגם אחר כך, גם אם הוא יברך, מה הם יגידו? טוב, זה אלוהים הפכפך כזה. רצה לקלל, שינה את דעתו, רוצה לברך. זה חילול השם, זה לא יכול להיות הדבר הזה. זאת שיטת הרמב"ן. שנייה אחת, רק שנייה אחת, שנייה. סליחה, אני איתכם. מישהו רוצה להעיר, להוסיף, לחדש, לחלוק, לא על הרמב"ן, אלא עליי, מוזמנים. אוקיי, אז אנחנו אפשר נמשיך. לשאול לפי הרמב"ן למה... מה היה הווה אמינא ולשלוח אותו לשם? כאילו, באמת, אוקיי, תלך אבל אל תהיה בלי תנאים, ואז מה יקרה? ואז תברך אותם. כי ברור שהם לא ביקשו, ברור לקרוא לך ומה? כדי לתת להם כבוד? מה... אתה הולך למשא ומתן ואז אתה יודע מראש... אם הם באים לשאול אותך, מה העתיד, מה השם אומר, מה דבר השם, בוא תגיד לי. זה כמו בן אדם, לפעמים בן אדם הולך לנביא, הוא הולך כדי שהנביא יתפלל בשבילו, יסדר לו את העניינים כביכול. לפעמים בן אדם הולך לנביא, הוא אומר, אני רוצה לדעת לאן זה הולך, מה הולך לקרות. אם הם רוצים לקרוא לך, פתוחים לדעת מה השם רוצה, הכל פתוח, תלך. אם לא הכל פתוח, אל תלך. כן? כאילו זה ה... אוקיי. ברגע שהוא... עכשיו, אומר הרמב"ן, זה די ברור שאם הוא יגיד להם את זה, הם יגידו לו, טוב, אז אל תבוא. זה די ברור. אבל זה הגבולות שהקדוש ברוך הוא הציב לו. אני רוצה להגיד את דבר השם לגויים. זה טוב שהעולם ידע. אבל שהם יבואו ככה. יבואו פתוחים לדעת מה באמת התוכנית. אוקיי. אנחנו... תודה. אבי. כן, כן. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ותראה האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו. ותן את האתון מן הדרך ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון להטותה הדרך.
ויעמוד מלאך אדוני במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה. ותראה האתון את מלאך אדוני ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להכותה. ויוסף מלאך אדוני יעבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. ותראה האתון את מלאך אדוני ותרבץ תחת בלעם, ויחרף בלעם ויח את האתון במקל. ויפתח אדוני את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? כי הכיתני, זה 3 רגלים. ואומר בלעם לאתון, כי התעללת בי, לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. ותאמר האתון אל בלעם, הלא אנוכי אתונך, אשר רכבת עלי מאודך עד היום הזה. אז כן הסכנתי לעשות לך כה, ויאמר לו. ויגל אדוני את עיני בלעם, וירא את מלאך אדוני ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ויקוד, וישתחו לאפיו. טוב, כמובן אחת הפרשיות המחייבות התבוננות, התמודדות, מה קורה פה, כשהדגש של הרמב"ן, זה באמת לנסות להבין מה זה הדבר הזה שהאתון רואה, הוא לא רואה, בכלל מה היה בלעם וכו', אז בואו נראה סביב זה. מלאכי השם השכלים הנבדלים לא יראו לחוש העיניים, כי אינם גוף נתפס במראה. כלומר, פשוט, אומר הרמב"ן, אי אפשר לראות מלאכים. מלאך הוא יצור מופשט, אין לו גוף, ממילא הוא לא נתפס בתפיסה חושית. כאילו אם תרצו עד כאן אפשר להגיד, זה שבלעם לא רואה את האתון, להבדיל כמובן את המלאך, זה נורמלי. וכאשר יראו לנביאים או לאנשי הרוח הקודש כדניאל, ישיגו אותם במראות הנפש המשכלת כאשר תגיע למעלת הנבואה או למדרגה שתחתיה, אבל שיושגו לעיני הבהמה אי אפשר. אז איך רואים מלאכים? הרי יש לנו נבואות שמתארות מלאכים. תשובה, זו ראייה בנפש המשכלת. כמו שבירושלמי ובזוהר כתוב, תחזי. בוא ראה. נו, מה אתה רואה? אתה רואה אמירה, אתה רואה משהו מופשט, זה בוא. כן? זה בוא ראה. וכמו שבעבר, אני חושב, דיברנו פה, איפשהו בטוח דיברתי, על האור הגנוז. שהאור הגנוז, בניגוד לאור השמש, זאת לא ראייה חושית, לא החושים שותפים בזה, וזה ראייה על-חושית. מעל החושים, זה ראייה פנימית, ראייה של צד מופשט. ולכן מלאכים נראים רק לנביאים דרך כוח הנבואה, או מדרגה למטה ממנה. זה הרמח"ל בדרך השם מסביר את המדרגות, מה זה מדרגה למטה מנבואה, וזה בראייה מופשטת. בקיצור, אי אפשר שבהמה תוכל באמת לראות מלאך. על כן תוכל לפרש ותרא האתון, כי הרגישה בדבר מפחיד אותה מלעבור. והוא המלאך אשר יצא לשטן, כי עניין וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, שיאמר על ההשגה, לא על הריאות. כלומר, היא לא רואה את המלאך. אז מה היא נבלת? למה היא יוצרת? להבדיל, זה כמו שיש את הביטוי, אף על גב דאי הוא לא חזי, מזלי חזי. האדם לא רואה משהו, אבל המזל שלו, שורש נשמתו, מרגיש באיזה משהו. להבדיל, יש כאילו איזה אינסטינקט לבהמה להרגיש, יש פה משהו לא טוב, יש פה, וכמו שאומרים שהם הראשונים להרגיש ברעידות אדמה ובכל מיני דברים כאלה, כי יש להם איזו יכולת להרגיש איזה אירוע שמתממש, או היום יש כל מיני כלבים וכולי, חיות מחמד שמאמנים אותם, אפילו לזהות גידול סרטני, לזהות כל מיני דברים, כלומר, עוד לפני שהרפואה, לפני שבני אדם מודעים לזה, בכלל הוא כבר מהבהב את זה. כלומר, זה תחושות עומק, זה לא ראייה באמת. היא לא ראתה מלאך כי אי אפשר לראות מלאך.
וכאשר הראה בה הנס, ושם לה הבורא הדיבור, אמרה לבלעם, העסקן הסכנתי לעשות לך כה, אבל לא ידעה למה עשתה אתה כן, כי לאונסה נעשה בה כך. כלומר, אומר, יש נס שהיא מדברת, אבל לא היה נס שהיא רואה, זה קטע, זה מעניין. יש נס שהיא מדברת, אבל כאילו היא בעצמה לא מבינה מה קרה פה. לכן היא גם לא אומרת לו. זה מה שהוא אומר, ולפיכך לא אמרה לו, הנה מלאך השם עומד לנגדי וחרבו שלופה בידו, כי לא עלתה השגתה לדעת זה כלל. הרמב"ן לא סתם אומר את זה, כי לכאורה בפשט זה נורא מוזר. הוא כועס עליה, ואנחנו רואים שהיא קשורה אליו, כן? רש"י אומר בכלל קשורה בצורה הזויה, אבל כאילו, רואים שאכפת לה לתת לו מענה. אז למה היא לא אומרת לו, יש פה מלאך עם חרב, נו, יש פה מלאך, אני לא יכולה להתקדם פה. למה היא לא אומרת לו את זה? היא לא אומרת לו את זה? כי היא לא יודעת את זה, כי היא לא ראתה את המלאך. ואמר ותראה את מלאך השם וחרבו שלופה בידו, לא שתראה חרב. אף כי מלאך, כלומר קל וחומר שהיא לא ראתה מלאך, כן, חרב זה דבר גשמי, מלאך רוחני. אבל לרמוז זה כתוב, כי מפני היות המלאך נכון להכות בה, חרדה, חרדה גדולה. נדמה לה כאילו באים לשחוט אותה. היא הייתה בחוויה של איזו סכנה קיומית, אבל היא לא יודעת להסביר את החוויה הזאת, איזה משהו שמטריד אותה. ואם נאמר, כי המלאכים הנראים בדמות אנשים, כאשר הזכרתי בפרשת וירא, יושגו אף לעיני הבהמות, אם כן, איך לא יראינו בלעם ולא הוכה בסנוורים? בא הרמב"ן ואומר, רגע, אולי תפרש, לפעמים מלאכים מתלבשים בלבוש גשמי, בלבוש אנושי, כמו שהמלאכים הגיעו לאברהם אבינו, אז הם היו לבושים בלבוש אנושי. אומר הרמב"ן, אני לא יכול להסביר את זה פה, למה? כי למה בלעם לא רואה? אם זה לבוש אנושי, אז גם בלעם אמור לראות את זה. אבל ייתכן שהוסיף בהשגת עיניה מי שהוסיף בה דיבור וראתה כאדם. כן? אפשר להגיד שהיא זכתה לראייה אנושית, כאילו הנס לא רק בדיבור, אלא הנס גם בראייה. ולא הזכיר בה, כתוב ויגל השם עיני האתון כאשר הזכיר בה אדוניה, כשבלעם מגלה את המלאך, כתוב לפני כן שהקדוש ברוך הוא יגל את עיניו, כאילו פותח לו את הסתימה. כי העניין כולו באתון נס גדול, כברה חדשה בנבראים בין השמשות. ואינו נקרא גילוי עיניים בלבד. אומר, אצל בלעם זה נס קטן. זה שהאדם יכול לראות מלאך, זה גילוי של איזה מדרגה. אם המלאך יתלבש בגוף, זה גילוי מדרגה יותר פשוטה, אבל אצל האתון זה הכל יש מאין אחד גדול. כלומר, שימו לב, שיטת הרמב"ן עצמו, זה שהמלאכים לא נראו לעיניים, המלאך הזה לא נראה לעיניים. לכן בלעם לא ראה. האתון, מזלה הרגישה שהיא באיזה זירת סכנה, הרגישה זה משהו אינסטינקטיבי כזה. הוא אומר, אם תגיד לי שבכל זאת זה מלאך שראו אותו, אז אני אגיד, טוב, אז כמו שעשו נס של דיבור, נס של ראייה, אבל הרמב"ן פחות אוהב את זה, כמו שתראה גם בהמשך. אבל רבותינו לא יזכירו בניסים, רק פתיחת פיה. נכון, אנחנו, כאילו, כשחז"ל מדברים על דברים שנבראו בין השמשות וכו', הם מדברים על פי האתון. כלומר, הם לא מדברים על עיני האתון. אז זה יותר מחזק את השיטה הקודמת של הרמב"ן, מה שהוא פתח. וטעם הנס הזה להראות לבלעם מי שם פה לאדם ומי ישום אליהם להודיעו, כי השם פותח פי הנעלמים. כל שכן שיעלים פי המדברים. גם ישים בפיהם דברים לדבר כרצונו, כי הכל בידו. ולהזהירו, שלא ילך אחר נחש וקסם, ויקללם בהם כמנחש וקוסם היה. כלומר, מה כל השיעור הזה שהוא מקבל פה עם האתון? אומר הרמב"ן, יש פה בן אדם שהוא בזירת הקסמים, ולפה שלו יש כוח. והוא עלול ללכת ולהשתמש בכוח הקסמים. ומעביר לו הקדוש ברוך הוא פה שיעור. עכשיו זה מאוד מעניין.
כי חז"ל אמרו על משה רבנו, שלא קם בישראל עוד כמשה עבדו, בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם, זה בלעם. אז הרמב"ן משתמש בדיוק באותה שפה שמופיעה בסנה. כשמשה רבנו מקבל את השליחות, מה משה רבנו אומר? אין לי פה. אין לי פה, אני כבד פה וכבד לשון, אין לי פה. איך אני יכול להביא את דברך לעולם כשאין לי פה? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שם פה לאדם? אצל משה רבנו, ההתנגדות לשליחות האלוקית באה ממודעות מאוד עמוקה לחיסרון שלו. אני חסר פה, איך אני יכול להיות שליח? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, הפה זה שלי. מי אסום פה, מי אסום אילם חירש וכולי, הלא אני השם. אצל בלעם זה אותו דבר, רק הפוך. כלומר, אני הבעל הבית על הפה. אני רואה קסם, אני יכול לקסום, אני יכול לנחש, אני יכול להתחבר לכוחות טומאה, הפה שלי ברשותי, אני יכול להגיד מה שאני רוצה, אחרת למה אתה הולך? בא הקדוש ברוך הוא ועושה לו מעמד הסנה, משלו, מעמד האתון, ובמעמד האתון הזה הוא בעצם מעביר לו מסר בלי מילים, הפה שלך ברשותי. אם הפה של האתון ברשותי, הפה שלך ברשותי. אז יש פה כאילו אותו מעמד לשני האנשים שיש להם כוח נבואי כביכול באותו סדר גודל, עוד מעט נדבר האם זה כוח נבואי או לא, זה רמב"ן הבא, אבל כביכול שניהם מקבלים את אותו מסר אלוקי, אבל כל אחד יוצא לדרך מתחנה הפוכה. משה רבנו מענווה טוטלית שאין לי פה בכלל, הקדוש ברוך הוא אומר אל תדאג, יש פה, ובלעם שיוצא לדרך מתפיסה גאוותנית של אני בעל הבית על הפה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הפה, אני הפה. בסדר? אני אהבתי את זה, אבל אני לא יודע, אני לא רואה בפניכם איזו התפעלות עצומה, אז יכול להיות שזאת אהבה רק שלי, או אהבה נכזבת, או לא יודע. הנה, יש פה לבבות של רמי כהן עפים באוויר, אז הכל בסדר. טוב, מישהו רוצה להוסיף? אני אשמח ממש. בינתיים גם קפץ לנו איזה לוח פה על הזה שמסתיר, כן. אם מישהו רוצה להוסיף, נשמח ממש, רבותינו. כן, שני דברים. וואו. האחד, על העניין הזה של ראיית האתון, שהיא כן רואה את המלאך, בהנחה שלא כמו מה שהרמב"ן אוהב, שהיא שמה לב, אולי אפילו גם משימת לב הזאת, שפעם שמעתי רעיון כזה שאומר, שדווקא בעלי חיים, בגלל שלהם בחירה חופשית, אז שום דבר לא יכול לסתור אצלם את הקדושה. זאת אומרת שהשם יתברך מתגלה במשהו, בעלי החיים יראו את הגילוי הזה ראשונים, ירגישו את זה ראשונים. כיוון שלא בעלי בחירה חופשית, אז זה להם משהו שמעכב מראיית הקדושה. הם נבראו על מנת שלא לסתור קדושה. בן אדם יכול לסתור קדושה כי יש לו בחירה חופשית. אז זה למשל אומרים את זה על שני דברים שאני זוכר. אחד זה על אלישע, שכתוב שאיך ידע שאיש קדוש בא אלינו. אז אחד הדברים בחז"ל הוא שזבובים לא היו על שולחנו. אז שואלים בעלי המוסר, אבל איך הזבוב ידע שהוא איש קדוש? אלא הכוונה שבגלל שהוא ברור, בלי בחירה חופשית, הוא ברור לקיים את דבר השם ולא לסתור קדושה. הוא לא יכול לסתור קדושה כי אין לו בחירה חופשית. אז הזבוב מרגיש את הקדושה של אלישע באופן טבעי. אותו דבר בתשרנה הפרות שהחזירו את הארון מהפלישתים, בתשרנה הפרות, אז יש דעה שהם הלכו ישר, יש דעה שהם שרו, אבל עוד פעם זה מין חוויה רוחנית שהם מרגישים בגלל שהם מחזיקים את הארון, אז להם יש איזה אינסטינקט כזה של קדושה, שהם יודעות שיש להם דבר קדוש. כיוון שהם שוב ברואים על מנת לקיים את העולם בלי בחירה, אלא לעשות את דבר השם ולא לסתור את הקדושה. אז אולי פה אותו דבר, האתון, בגלל שאין לה בחירה חופשית, אז יש לה
את החוש, הקדוש הזה של הקדושה, מה שאין כן לבלעם שיש לו בחירה חופשית, זה יכול לסתור קדושה. היא לא יכולה לסתור קדושה, לכן היא מרגישה את זה יותר ממנו. זה יכול להיות כיוון נפלא להבין את זה. ממש. כן, טיפה יותר לעומק. ולגבי מה שהרב הביא את ההשוואה בין בלעם למשה, אז פעם חשבתי אז כמו שהרב אמר, שאצל משה רבינו זה עובר דרך מידת הענווה שלו, כי הגר"א כותב בהקדמה לספר שופטים בנביאים, הגר"א כותב שבאספקלריה שאיננה מהירה, כל נבואת הנביאים חוץ ממשה רבינו, הנבואה עוברת דרך האישיות של הנביא. יש משהו שזה לא עובר חלק, יש משהו באישיות שלו שהנבואה עוברת דרכה, ואז לכן אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. כל אחד מוציא את זה מהאישיות שלו אל הרבים. אצל משה רבינו, האיש משה ענה מאוד בכל אדם אשר פני האדמה, הענווה שלו הייתה כל כך עצומה, שדבר השם, שכינה מדבר מתוך גרונו. אין לו שום מעכב באישיות שלו, שזה יוצא דרכו, כי הוא כל כך ענב, שהאישיות שלו בתהילה לגמרי, והדבר השם יוצא בצורה חלקה לגמרי ממנו. וזה דבר השם עם המילים. אצל הנביאים האחרים הם קיבלו מחזה, והם יצרו את המילים בעצמם לתאר את המחזה שהם רואים, כי זה דרך האישיות שלהם. אצל משה, המילים עצמם שיוצאים לו מהפה זה מילותיו של הקדוש ברוך הוא, כי אין לו שום, זה לא עובר דרך שום נקודת אישיות שלו, זה עובר ישר משם, מהשם יתברך לעם ישראל. אצל בלעם, בלתי אפשרי להעביר את הנבואה דרך האישיות שלו, כי היא טמאה. אז העסק סתום, כמו צנרת סתומה, זה לא עובר דרכו. אז איך יצאת לו נבואה מהפה? זה מה שהוא חוזר ושונה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לבלק, כל אשר ידבר השם בפי אותו אדבר. זאת אומרת, פה הקדוש ברוך הוא מוציא מהפה שלו את מה שהוא רוצה שהוא יגיד. אז באופן פרדוקסלי, הוא מוציא מהפה שלו דברים ישירים של השם יתברך, לכן הנבואות שלו הן כל כך עצומות וכלל ישראליות כאלה, ויורדות לעומקי העומקים של מה זה עם ישראל ומה זה גאולה ומה זה השראת שכינה בעולם, כי זה דברים שהקדוש ברוך הוא בעצמו מנבא אותו בלי שזה יבוא דרך האישיות, אבל לא בגלל שהוא עבד על האישיות כמו משה רבינו וזה יוצא דרך גרונו, אלא בגלל זה לא יכול לעבור דרכו בכלל, אז זה יוצא כביכול נקי מדבר השם דרך הפה שלו, בכוח. שדרגתו כמו של הבהמה, שאין לה שום, אולי. כן, באותם רגעים הוא נהיה, כן, בלי בחירה, נכון. יפה. באותם רגעי נבואה הוא בלי בחירה, כן. נכון. נפלא, נפלא, תודה רבה רבה רבה. תודה רבה. האמת שחלק מהדברים שהרב, זה יהיה קשור למה שהרמב"ן עכשיו יסביר, מה זה בדיוק, מה זה הנבואה הזאת של בלעם, אז זה יתחבר עם הדברים. אז בואו נראה. ויגל השם את עיני בלעם. מזה הכתוב נלמד, כי בלעם לא היה נביא. אילו היה נביא, איך יצטרך לגילוי העיניים בראיית המלאך, כאשר יאמר הכתוב במי שלא הגיע לנבואה, כנער אלישע והגר המצרית, ולא יאמר כן בנביאים. הביטוי, לגלות את העיניים ולראות מלאך, זה ביטוי שנאמר באנשים שלא זכו לנבואה. אז אנחנו מקבלים פה איזה תקרית כזאת שונה מההרגל. גילוי עיניים. מזה, ואצל הנביאים שרואים מלאכים, לא כתוב, ויגל השם את עיני הנביא וירא מלאך. לא רואה מלאך. ולכן הוא אומר, בלעם לא היה נביא. וכן קראו הכתוב, בלעם בן בעור הקוסם. הוא היה קוסם, הוא לא היה נביא. ומה שאמר, הוא כאשר ידבר השם אליי, מה שאמר הוא, כלומר, בלעם אומר, אני מדבר כאשר ידבר השם אליי. יקרא ידיעתו העתידות בקסמיו דבר השם. כלומר, שימו לב, יש פה כאילו הבחנה כזאת, אומר הרמב"ן. קוסם יכול להגיד את דבר השם. איך?
כי בקסמים הוא מגלה מה הולך לקרות, מה העתידות, ואז הוא אומר, הרי העתידות זה פעולת השם בעולם, אז הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא הולך לעשות פה? אבל זה לא דרך דיבור אלוקי שעובר דרכו, זה לא נבואה, אלא זה יכולת בקסמים לראות מה יקרה. אבל לכבוד ישראל בא אליו השם בלילה ההוא. כלומר, מה זה אותו מפגש שהקדוש ברוך הוא אכן מדבר איתו, ולא רק מראה לו עתידות, לכבוד עם ישראל. רוצים לקלל את עם ישראל? הקדוש ברוך הוא עכשיו מייצר מציאות חדשה, אני מדבר איתך. לכבוד המאורע. ואחרי כן זכה לגילוי עיניים בראיית המלאך ודיבר עמו. כלומר, שלב ראשון הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. שלב שני, באופן חריג הוא עדיין לא ממש נביא, הוא זוכה לגילוי עיניים. ובסוף עלה למעלת מחזה שדי, כן? הרי הוא אומר על עצמו, מחזה שדי, כן, נראה, סתום עיניים וכו'. כלומר, זה ממש לראות מחזה שדי, זה ממש סוג של נבואה. והכל בעבור ישראל ולכבודם. ואחרי ששב לארצו, היה קוסם. כלומר, זה לא עכשיו מינוי לכל החיים, הוא נביא עכשיו לכל החיים. לא, הרמב"ן מאוד מצמצם את הכוח הזה, הכוח הרוחני הזה של בלעם. הוא התחיל בתור קוסם, הוא סיים בתור קוסם, הוא לא היה נביא והוא לא סיים בתור נביא. יש פה מאורע, כמו שאומרים, הד הוק, כאילו זה לטובת האירוע המקומי הזה, הבן אדם יקבל שדרוג מקוסם לנביא. אבל זה רק לטובת האירוע הזה, זה הכל. ואחרי ששב לארצו היה קוסם, כי כן יקראנו הכתוב במיתתו, ואת בלעם בן באור הקוסם הרגו בחרב, לא נביא הגויים. וחלילה שישלחו יד בנביא השם, זה מעניין. זה מעניין. אם הוא באמת היה נביא השם, איך אתה נוגע בו? הוא לא נביא השם. הוא קוסם, קיבל נבואה עניינית לצורך אירוע מסוים, לצורך עם ישראל, וחוזר להיות קוסם. לכן אפשר לפגוע בו. וכך אמרו במדבר סיני רבה, בלעם נזקק לרוח הקודש, וכשנזדווג לבלק נסתלקה ממנו רוח הקודש, וחזר להיות קוסם כבתחילה. לפיכך צווח, רם הייתי והורידני בלק. מעניין. זה לכאורה טיפה בלשון טיפה אחרת מהרמב"ן. כי הוא אומר, בלעם נזקק לרוח הקודש, זה לכאורה לפני. כשנזדווג לבלק נסתלקה ממנו רוח הקודש, משמע לכאורה הפוך. שקודם כן הייתה לו רוח הקודש, ברגע שהוא נענה לשליחות הזאת לקלל את ישראל, זה הולך ממנו לאיבוד, נכון? אני מבין נכון שזה שונה מהרמב"ן? כן, זה שונה. נכון? ככה נראה. אני אומר, וכך אמרו, זה קצת נשמע שהוא כן משווה את זה. לא יודע מה כך אמרו, הכוונה כדווקא סיוע. יכול להיות להתכוון לסיום אבל, כשהוא נזדווג נסתלק. כן, אבל אז זה בוודאי לא יושב על המקום של הרמב"ן. אני רגע אעשה סדר. אני אעשה סדר מה לכאורה ונשמח לתיקונים שלכם. לכאורה הרמב"ן אמר ככה, בלעם לא היה נביא. הוא לא היה נביא, זה הגדרת המצב שלו, בן אדם לא נביא. אז בשביל מה פונים אליו? הוא יודע עתידות. הוא קוסם, בקסמים הוא יודע מה הולך להיות. ככה הוא אומר את דבר השם. לא כי השם שולח אותו לדבר השם. פונה אליו בלק לצורך הקסמים והעתידות, וכשהוא יפגע בעם ישראל וכו', אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, לצורך העניין, נותן לו כוח יותר גבוה, מגלה את העיניים שלו, זוכה לאיזה בחינת נבואה וכו', לטובת עם ישראל. אחר כך נגמרה המשימה, נגמרה הנבואה. כשמצטט הרמב"ן את מדרש רבה, אז הוא אומר,
אגב, ולא כתוב וכן אמרו במדרש, אני חושב שוכן זה סיוע, וכך זה לאו דווקא סיוע, ואני לא בטוח. אז במדרש רבה כתוב, בלעם נזקק לרוח הקודש, הכוונה לפני פניית בלק. כן היה לו הזדקקות לרוח הקודש, כן היה לו קשר. זה לא קסם. כשנזדווג לבלק, נסתלקה ממנו רוח הקודש וחזר להיות קוסם כבתחילה. קוסם, כאילו היה בהתחלה קוסם, אחר כך נזקק לרוח הקודש. אולי הכוונה... שהוא מדייק רוח הקודש ולא נבואה. בסדר. נזקק לרוח הקודש, הכוונה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, והוא אמר לו לא ללכת איתם. זה היה נזקק לרוח הקודש. אחרי כשהוא החליט ללכת איתם, מתאים למה שהרמב"ן אמר גם קודם, שזה לא היה לעניין, כשהוא מחליט ללכת איתם, אז נסתלקה ממנו רוח הקודש, חוזר להיות קוסם. עדיין זה טיפה שונה מהרמב"ן, אבל אוקיי. הרב? כן. אולי אפשר לדייק את מה שהרב אמר מקודם, בהשפעת עם הרמח"ל, שבעצם המדרש אומר פה על רוח הקודש ולא על נבואה. שהוא נזקק, כלומר, גם לפי המדרש, שבעצם אולי הנביא פשוט נעזר, הוא נזקק ברוח הקודש, כלומר, היה איזה מין רוח הקודש מדי פעם, אבל זה לא היה, גם לפני כן זה לא היה נבואה, וגם את זה אולי הוא איבד אחר כך. כן. הרב יצחק רצה להסביר. בכבוד. לא, מה שקשה לי בזה, אם חז"ל ככה התכוונו, אבל הרי בוודאי שהדברים שהוצאים מפיו בסופו של דבר, היו נבואה, רוח הקודש, זה אי אפשר להוציא את זה בקוסמות. כל המשלים שלו אחר כך, הם ודאי היו משלים רוחניים אלוקיים לחלוטין, אפילו בדרגת משה, ואפילו רצו להכניס את זה לקריאת שמע, עד כדי ככה, כשנתיחא דציבורא לא הכניס את זה לקריאת שמע. אז קשה לומר שכשהוא הגיע לבלק, שזה עוד לפני המשלים, הוא כבר איבד את רוח הקודש, ואיך הוא מדבר אחרי זה דברים כל כך גבוהים. אני חושב שהכוונה שכשהוא מזדווג לבלק הוא מאבד את רוח הקודש, ולכן הוא לא רואה את המלאך. ולכן הוא כאילו עיוור לדבר הזה. ואז הקדוש ברוך הוא מגלה את עיניו. ודאי שאחר כך כשהוא מתחבר לדעת השם, מתחבר לרצון השם, אז הוא באמת זוכה להגיד דברים ברוח הקודש. וכשהוא כותב וחזר להיות קוסם כבתחילה, זה הכוונה בסוף הדרך. כי הוא אומר, רם הייתי והורידני בלק. אני מניח שכך. כן, משהו כזה. טוב, הדברים עוד צריכים ברור. ברור, כן. צריכים ברור. זה כאילו אוף אנד און, הוא עובר מקוסם לנביא, קוסם לנביא, קוסם לנביא. הלוך ושוב. כן. הדברים מסתדרים עם מדרשים שמסבירים למה בלעם בכלל פנה לבלק? אלא למה בלק בכלל פנה לבלעם? כן, לכאורה זה ברור, או בין אם אתה הולך לקטע של קוסמות, בין אם אתה הולך לקטע של רוח הקודש, ברור למה הוא פונה אליו. פונה אליו כי הוא מבין שהוא איזה כוח רוחני שיכול או לעדכן אותו מה יהיה, או לפעול על מה יהיה, לקלל אותם, להשפיע על מה יהיה, כן, יותר מדויק. טוב, בואו נגיע לחלק האחרון. וישא משלו ויאמר, אוי מי יחיה מי שומו אל. ורבי אברהם, את הקטע הזה אני הבאתי בגלל מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, ההתעצמות המוסלמית בעולם, התמודדות היא באמת עם הדת הזאת בצורתה קצת מוטרפת, והזדמנות לראות את הדבר הבא. ורבי אברהם נשתבש בזה, והכניס בהן מלכות ישמעאל, כי נפל פחדם עליו. וטען איך לא תימנה מלכות גדולה ועצומה כמוה. כשאנחנו אומרים, הכניס בהן, הכוונה, בארבע המלכויות. שיטת האבן עזרא, זה מופיע בספר דניאל, ויש בזה גם רמז בספר בראשית, שהמלכות הרביעית היא מלכות ישמעאל. היא הקצה, היא הדבר הזה שאיתו אנחנו נתמודד בקצה. מלכות ישמעאל. והרמב"ן אומר, למה הוא עושה את זה? כי נפל פחדם עליו.
כאילו, הוא ראה את אבן עזרא חי בתקופה של השליטה המוסלמית. הוא אומר, הוא רואה את הגודל שלהם וזה, והוא טען איך לא תימנה מלכות גדולה ועצומה כמוה, וזו טעות. וזו הטענה מחסרון דעת. כי 4 מלכויות שראה דניאל כולן עומדות זו אחר זו, כל אחת גוברת על הקודמת ותופסת את המלכות ממנה, וכל אחת ממשכת בישראל שעבוד וגלות בימי מלכותה, ולכך הראה דניאל בחלומו, כי השתעבדו בנו הכסדים, אחרי כן יתפסו הפרסיים המלכות, השתעבדו בנו, ואחריהם במקומם היוונים, ואחרי כן יגברו הרומיים ותפסו המלכות, השתעבדו בנו עד עת קץ. כי לא תיפסק מלכותם רק ביד הגואל. והנה גלותנו כימי 4 מלכויות, אבל אם יהיו בעולם מלכויות אחרות בימי 4 אלה, לא ימנה אותן הכתוב. זה שיש מוסלמים, יש מלכות בצד השליטה הטוטלית בעולם של מלכות אדום, בסדר, לא סופרים את זה. ולא ראה אותם דניאל, ואין לו צורך כלל בראייתם לידיעת הגאולה. והנה בימי פרס ויוון, וגם היום, יש מלכויות גדולות מלבד רומי וישמעאל, כאנשי הודו וחוש, ובה גדר ורומנה ואתר וזולתם. אין לי מושג מי זה כל העמים האלה או המלכויות האלה. אם יש פה איזה היסטוריון או איזה מבין ברמבנים, אני אשמח לשמוע. ואחרי כן יחשוב מלכויות רבות. וידוע כי רומי הגלתנו בימי אספסיאנוס וטיטוס לא ישמעאלים. לכן בכל מקום שאנו, גם בישמעאל, גם מהודו ועד כוש, בגלות רומי אנחנו, עד שטובת זכרה וניגל ממנה. מי יודע, ואולי טובת עוד מלכות ישמעאל קודם המשיח. תגידו אמן, מה נסגר איתכם? עוד פעם. ומי יודע, אולי טובת עוד מלכות ישמעאל קודם המשיח. אמן. אבל החיה הרביעית היא אשר הגלתנו. טוב, עם הבשורות טובות הללו, אנחנו נאלץ להיכנס לכנרת, לבדוק מה מצב הקו האדום. האם, לדעתי, אגב הקו האדום של הכנרת, לדעתי, הקו האדום של הכנרת הוא השיקוף לבעיה בתפיסת הביטחון של מדינת ישראל. מה הכוונה? הכוונה, פעם היה בכנרת קו אדום. מה זה קו אדום? קו אדום זה אומר, אתה לא יכול להגיע לשם. אם אתה מגיע לשם, אתה צריך לעשות משהו, להזרים מים, לפעול, לשנות, לטפל באקולוגיה. אתה חייב לעשות משהו שאתה מגיע לקו האדום. ואז הגענו לקו האדום. אז מה אמרו? בסדר, זה הקו האדום העליון. יש קו עליון תחתון. שזה אומר, אנחנו, בסדר, יש עוד קו, יש קו אדום נמוך מזה. אז אפשר להיכנס למשא ומתן. אם הקו האדום שלך הוא קו אדום, אתה מסודר. אגב, אפשר ללמוד את זה מאויבינו הרשעים האלה, האיראנים. הם לא פראיירים, יש להם קווים אדומים. למרות שהם במצב על הפנים, אבל הם כאילו מדברים כאילו הם איזה. צריכים קו אדום. זה אגב באותו הקשר, סליחה שאני חופר פה עכשיו על שטויות, בסדר? זה אותו הקשר, זה כמו, גם בצד החיובי זה אותו דבר. איזה קרובת משפחה שלנו הגיעה לנו והיא אמרה, קיבלתי במבחן במתמטיקה 106. ברגע שאפשר לקבל יותר מ-100, אתה השמטת את המושג הצלחה. למה? כי אם אפשר לקבל 106, אז אין, צריך להגדיר, 100 זה 100, אין יותר מ-100. 100%, ברגע שעוד יש 106%, אז מה אמרת? אז עכשיו, אז אני 106, יכולתי להיות 107, ההוא 120, אז 100 פתאום זה כישלון. 100 זה 100, קו אדום זה קו אדום, ושבת שלום זה שבת שלום, שבת שלום לכולם. שבת שלום וברק, כוח גדול. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. טובות ונחמות. אמן, אמן.